שלום לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם המשדר המרכזי עד השעה 9 עם כל ענייני היום. מיד אנחנו נעבור לעמדת השידור שלנו מההפגנות מחוץ לבית ראש הממשלה, אבל אנחנו פותחים עם נתוני התחלואה המדאיגים. שוב נשבר שיא חדש, כמעט 2,000 חולים חדשים ביממה ו-204 בני אדם מאושפזים במצב קשה. ראש הממשלה מכנס הערב את השרים, שם יומלץ להכריז על הטלת סגר בסופי שבוע, הגבלת התקהלויות בחוץ עד 20 אנשים, סגירת חדרי כושר וגם סגירת מסעדות. מצטרף אלינו יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, שלום וערב טוב. שלום, ערב טוב איטל. כן, אז מסתמן שכן יוטלו עלינו הגבלות חדשות, אבל הסגר שאותו מתכננת הממשלה להכיל בסופי שבוע לא יחל מחר, אלא כנראה רק בשישי הבא. נכון, אני לא מצליח להבין עדיין מה קורה בדיוני הממשלה וקבינט הקורונה, קבינט השרים, שכבר בשעה 11:30 בבוקר מתחיל לשבת ולדון לקראת שעות הצהריים, ועד עכשיו למעשה ממשיכים הדיונים סביב ההחלטות לכיצד להתמודד עם גל התחלואה, כאשר פעמת בהתחלה שוב פעם סי, אין שום סיבה שמחר לא תגידי שוב פעם סי, וביום ראשון שוב פעם סי, ונמשיך לשבור סיים ללא צעדים משמעותיים שיעשו כבר לפני שבועיים, אם אנחנו רוצים שיעשו את הסי היום. כך שכעת גם הדיונים בממשלה לגבי ההחלטה של ההגבלות, ככל הנראה ההחלטה להגיע לסגר בסופי השבוע כדי לבנות את קהלויות ולצמצם ביומיים, ביום וחצי, יומיים את האפשרות של ההדבקה, ידחו רק לסוף שבוע הבא, וגם החלטות עצמם לגבי סגירת בתי הכנסת והישיבות ומערכת החינוך יתקבלו רק ויתחילו, בהנחה והשרים יסכימו, רק מחר בצהריים. כשאתה אומר יאיר, גם ההחלטה על בתי הכנסת בתוכה מכלילה גם את החופים, מכוני הכושר, כל זה רק מחר? במידה והחלטה תתקבל הלילה, רק מחר בצהריים היא תיכנס לתוקפה, וגם היא צריכה להגיע כמובן לוועדת הקורונה בראשות יושב ראש הוועדה יפעת שאשא ביטון כבר בשבוע הבא, כדי שיאשררו את החלטות הממשלה, כך שנראה שעדיין השרים לא הבינו במלוא ההבנה מול מה אנחנו עומדים, ואולי גם לא מעט שיקולים פוליטיים יש בזה. שמענו את מערכת החינוך שאמורה להיסגר, והשר גלנט שטוען שהוא לא הוזמן לישיבה וכועס כיצד החלטה כזאת מתקבלת בלי החלטתו, וגם הוא יכול להתנגד להחלטה. כך שעדיין קשה לומר גם בשעה הזאת מהן ההחלטות הסופיות שמחר בבוקר אזרחי ישראל יתעוררו אליהן, וגם מהים הם יהיו בידיעות, מה יקרה. בכלל אנחנו רואים שקבלת ההחלטות מאוד מאוד חדה ולא ברורה. רק שבי בנפשך, הוחלט היום בצהריים, כבר סיפרו לנו שבתי הספר והילדים לא ייפתחו ביום ראשון. זה אומר שהילדים שלנו כן. היום הגיעו למערכות ולא נפרדו ולא עשו שום תהליך חינוכי נכון נפשי מול, מול המערכת, מול המורים והמורות והגננות, כך שזה באמת החלטה תמועה כיצד מהרגע להרגע מודיעים למיליון ומשהו תלמידי ישראל שאין יותר בית ספר, אין יותר קייטנות. כן, אין יותר בתי הספר של החופש הגדול, וגם בעניין הזה שר החינוך יואב גלנט עצמו הופתע מההחלטה. כן. בדיוק, הוא לא הוזמן היום לדיונים של קבינט הקורונה, והוא לא הבין כיצד הם מקבלים החלטה על מערכת הבריאות מבלי שהוא היה שותף לה, או לפחות הודכן עליה. צריך לומר שהתפקיד שמי שהיה צריך להתקן את השר גלנט זה ראש המלל בן שבת, שהוא היה זה שאמור לתכלל את השרים. לא ברור עדיין למה השר גלנט לא הוזמן, אני מתאר לעצמי שלא יכלו להזמין את כולם, וגם אל תשכחי שבפני שרי הממשלה, בפני נתניהו, עומדת משוכה מאוד מאוד קשה. זו ממשלה מנופחת עם 36 שרים, שכל שר מרגיש שיש לו את החובה המוסרית, החוקית, הנפשית, הפוליטית, לדבר ולהשמיע את דעתו החשובה והמלומדת בדיונים הארוכים, ולנסות להילחם ולהשיג נקודות למען המגזר שאותו הוא מייצג. ועם 36 קולות, בשעה כל כך גורלית, קשה מאוד לקבל החלטות. זה לוקח המון המון שעות, גם אם בסוף יקבלו החלטות שהן נכונות, והן החלטות שאליהן מערכת הבריאות רוצה לכוון, ועליהן מוסכמו, זה עדיין ייקח זמן רב מאוד, עד שכל השרים ירגישו שהם אמרו את שעליבם. כן, וגם צריך להבין שיש השלכות נלוות לכל החלטה והחלטה. כלומר, אם דיברנו על בתי הספר של החופש הגדול שביום ראשון יסתגרו, זה אומר שלא מעט הורים ימצאו את עצמם שוב מקורקעים לבתים. אז אנחנו הולכים עם ומרגישים, אנחנו הולכים בלי ומרגישים עם. יום של סגר משמעותו כמיליארד שקלים. נגיד בנק ישראל אמר היום שמדובר כ-40 מיליארד שקלים יעלה סגר, בדומה, קצת דומה פחות מהיקפו לסגר הראשון. זו השאלה, אם אנחנו מוכנים לספוג הערכות של עוד 100 חולים חדשים, אנשים שימותו בפועל כתוצאה מקבלת ההחלטות, או שאומרים אנחנו מוכנים לקבל את המחיר, מוכנים לקבל תמותה של 100 בני אדם,
who knows מי הם יהיו, יעלה יתרה מזלם להיות ברשימות הללו, ונוותר על המחיר הכלכלי, שגם לסגר או לכל החלטה שהיא, וגם למציאות מטעתעת שכזאת, גם יש משמעות כלכליות. כך שבאמת אלו החלטות מאוד מאוד קשות, האם אנחנו מוכנים לקבל החלטות כלכליות שמשמעותם סגר, או מוכנים לקבל החלטות כלכליות שמשמעותם היקף התחלואה ואף סיכון למערכת הבריאות בישראל. יאיר קראוס, מקור ראשון, הכתב הבריאות, תודה רבה לך, תודה. בשורות טובות, ואם דיברנו על, אותן משמעויות כלכליות, מצטרף אלינו עכשיו ארץ צדוק, הפרשן הכלכלי שלנו, שלום, ערב טוב. כן, ערב טוב. אז ראינו את תוכנית המענקים שמציגים אתמול בנימין נתניהו, ראש הממשלה, ושר האוצר ישראל כץ, והתוכנית הזו שלמעשה מחלקת כסף לכל אזרח, מתקבלת בתגובות מעורבות. כן, דווקא השמאל, אפילו השמאל הקיצוני, הכלכלי, הסוציאליסטי, תומך בבנימין נתניהו בהחלטה הזאת, והימין מעביר ביקורת מאוד חריפה. צריך להגיד שהמענק הזה הוא מענק שהוא מאוד בעייתי, ולא רק בגלל שהוא ניתן גם לאנשים שלא צריכים אותו. שעובדים כרגיל, שמשתכרים יפה, שמקבלים נכון. את המענקים האלה. צריך להגיד, יש מחקר שנעשה על ידי חוקרים מאוניברסיטת קולומביה ואוניברסיטת שיקגו, על המענקים שניתנו בארצות הברית. ממשלת ארצות הברית נתנה מענק של $1,200 למבוגר ו-$500 לילד. מסתבר שאנשים עם $3,000 בבנק, באוש, לא השתמשו במענק הזה בכלל. הצריכה הפרטית שלהם לא עלתה. מי שיש לו $500 ופחות, צרך פחות ממחצית. זאת אומרת, אם אומרים, הממשלה בעצם אומרת, המענק הזה יביא לצריכה פרטית, יביא לצמיחה, יביא לפעילות במשק. כשראש הממשלה נתניהו ממש אומר אתמול במסיבת העיתונאים, צאו, בזבזו, השתמשו בכסף. אז זה לא יביא את זה. זאת אומרת, מי שיש לו מספיק כסף בעוש, לא ישתמש במענק הזה כדי לצרוך. מי שיש לו קצת מאוד או אין לו, ישתמש בחלק ממנו. זה על פי המחקר האמריקאי היום. צריך גם להגיד שהמענק הזה, בנימין נתניהו עכשיו מחכה ליועצים המשפטיים, שיגידו לו האם המענק הזה יכול לעבור בהחלטת ממשלה, או שמא צריך להעביר חקיקה בכנסת. שאנחנו שומעים על כבר ביקורת גם מכיוון חברי הכנסת של כחול לבן. בהחלט, וחקיקה בכנסת, קודם כל בממשלה גם תהיה כנראה בעיה, זה לא יהיה קל, אבל חקיקה בכנסת זה אומר שבועות עכשיו של תהליך שכל חבר כנסת רוצה להראות. בואי לא נשכח שהם כולם ככה בסוג של קמפיין בחירות, כל אחד רוצה להראות כמה הוא חזק וכמה הוא טוב, כן. וכמה הוא זה, כולם יעבירו ביקורת, כולם ירצו לעשות שינויים בחקיקה הזאת. אני לא יודע מה מתוך המענק הזה בסוף יגיע, זה גם תלוי שוב בייעוץ המשפטי, כי בהחלטת ממשלה כנראה שזה אגב, בסוף יעבור. אגב, יש מי שאמר שגם תוכנית המענקים הזו שמעניקה כסף לכל אזרח היא חלק מקמפיין בחירות. נכון, ויש גם כאלה שאומרים שזה הסוכריה לפני המקל של הסגר. אבל צריך להבין שהמענק הזה מעבר לביקורת הכלכלית, יש ביקורת נוספת, וזה שיש פה שליפות. אין פה תוכנית כלכלית מסודרת, אין תוכנית כלכלית של מה אנחנו עושים עם המצב הזה, איך מגיבים לכל תסריט של שינוי בכלכלה. אין שום דבר מהדברים האלה, יש פה שליפות. רצו להציג תוכנית כלכלית, הציגו אז את העקרונות שלה, ושוב, כן. אין פה שום דבר מסודר. ודיברנו על הביקורת מהקואליציה, ומגיעה ביקורת גם מהאופוזיציה. היום אתה מדבר עם חברת הכנסת אילת שקד בתוכנית נכון. הכלכלית שלך, וגם היא מותחת ביקורת על התנהלות הממשלה. היא מותחת ביקורת מאוד חריפה, שוב, גם על העניין הזה שאין סדר, יש פה שליפות, זה גם פוגע באמון הציבור. אילת שקד אומרת שהסגר הזה הוא כמובן אסון, היא יוצאת נגד המענק, ובואי נראה באמת דברים שהיא אומרת לנו היום. מהלך פוליטי, פופוליסטי, וזריקת כסף זה לא מנוע צמיחה, זה לא מעודד צריכה, זה לא מעודד תעסוקה, זה לא עושה שום דבר, רק מחלק כסף לאנשים, למצוא חן ביניהם. אני באמת אומרת, יש פתרונות יצירתיים אחרים, הוואוצ'רים האלה, זה מעודד צריכה לפחות, או תן למי שצריך, ואל תיתן למי שלא צריך. כן, כך היא אומרת לך היום, וגם נגיד בנק ישראל מתנגד לתוכנית הכלכלית הזו. נגיד בנק ישראל גם אומר שאת המענק צריך לתת למי שצריך אותו ולא למי שלא צריך. צריך להגיד שגם אבי שמחון אומר היום, פרופסור אבי שמחון, שראש המועצה הלאומית לכלכלה, וגם הממשלה אומרת בעצם שאין מה לעשות, אם אנחנו רוצים לתת כסף מהר, זאת הדרך היחידה, אבל זה לא נכון מהסיבה הפשוטה. יש לנו את הנתונים של אנשים שנמצאים בחל"ת, יש לנו את נתוני המפוטרים, יש לנו את הנתונים של העסקים שנפגעו, יש לנו כבר נתונים של אנשים שכן צריכים כסף יותר מאחרים. אפשר להשתמש בנתונים האלה כדי לתת למי שבאמת צריך.
לא עושים את זה, לא כל כך ברור למה פוגעים באמון הציבור. הציבור פה מאבד כבר... מאבד אחיזה, פשוט מאבד אחיזה במה שקורה. לגמרי, לגמרי. ארז סדוק, תודה רבה. תודה רבה. תודה. ומצטרף אלינו, מיד יצטרף אלינו תומר מור, ממנכ״ל עמותת מסעדנים חזקים ביחד, ינסה לתת לנו תשובות על מה קורה עם ההפגנה מחוץ לבית ראש הממשלה, ואנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ואנחנו רוצים לעבור עכשיו לכיכר פריז בירושלים, שם נמצא כתבנו הלל ביטון רוזן עם הפגנת הדגלים השחורים, שם מסתמן שהתוכנית הכלכלית שהוצגה לא ממש הרגיעה את המפגינים. הלל, אנחנו עם העדכון שלך. ערב טוב ליטל, כן, אנחנו נמצאים כאן ממש מחוץ לבית ראש הממשלה בבלפור, כאן מאחרינו מתגודדים מאות מפגיני שמאל, רק יומיים לאחר אותה הפגנה אלימה, כרגע עדיין אין אלימות במקום, וכל התוכנית הכלכלית שפורסמה בימים האחרונים כנראה לא ממש מרגיעה את המפגינים. יש כאן מספר מסרים סותרים, מצד אחד דורשים את התפטרותו של ראש הממשלה, ומן העבר השני דורשים טיפול מיטבי יותר במשבר הקורונה. אנחנו מדווחים כעת לראשונה שהשוטר שעבר ניסיון לינץ' לפני יומיים וקיבל שברים ברגלו וחבלות קשות בכל חלקי גופו, נכנס ממש לפני דקות אחדות לבית ראש הממשלה להיפגש עמו. אנחנו מחזירים את השידור אלייך, אנחנו נמשיך ונעדכן גם בטלוויזיה וגם בדיגיטל. עד כאן ליטל. תודה רבה לך, הלל, מההפגנה שם בכיכר פריז. ועכשיו מצטרף אלינו תומר מור, מנכ"ל עמותת מסעדנים חזקים ביחד. שלום, ערב טוב. ערב טוב, שלום, שלום. אז אני מניחה שההכרזה הזו על סגר בסופי שבוע וסגירת המסעדות רק למשלוחים היא מכת מוות מבחינתכם. לצערנו כן, כמו שאת אומרת ואת צודקת, זו סיטואציה בלתי אפשרית. תשמעו, אנחנו בתקופה של חוסר ודאות כלכלית, אנחנו בתקופה של חוסר ודאות תעסוקתית, וכל הזמן יש הנחתות חדשות שמקשות. לא רק לפני שבועיים צמצמו לנו שבוע וחצי את ההושבה ל-20 בפנים, 30 בחוץ. עשינו, מסעדנים מכל רחבי הארץ עשו שמיניות באוויר כדי לנסות לראות איך אפשר לעבוד עם ההגבלות החדשות, ומתוך המקום הזה אנחנו במקום שעכשיו נכנסים למצב של סגר חדש. הדבר הזה הוא בעייתי מאוד מבחינתנו, ואנחנו לא יודעים איך התעשייה תוכל להתמודד עם זה, כי את יודעת, ניחא היה לנו את האפשרות לקבל את הפיצויים והמענקים בערכים הגיוניים שיעזרו לתעשייה. כן. לצערנו כרגע, בגלל שזה לא קרה, הסגר הזה כנראה הולך למוטט הרבה מאוד עסקים. כשאני באמת רוצה לשאול אותך, תומר, מענקי הסיוע למשפחות והתוכנית הכלכלית שהציג ראש הממשלה ושר האוצר אמש, לא עזרה להרגיע במעט את הרוחות? דבר שאנחנו מברכים על תוכנית, כשיש תוכנית, אני חושב שהדמי קיום הם ראויים ונכונים. אנחנו אבל בעלי עסקים, חשוב להבין. אצלנו העסקים הם עסקים שיש להם התחייבויות חודשיות של עשרות אלפים בקטן ומאות אלפים בגדול ואפילו גם מיליונים. זה לא פשוט. אנחנו לא מדברים פה על שכירים שמקבלים את המשכורת. מדברים פה על בעלי עסקים שצריכים את היכולת שלהם להמשיך לקיים את העסק, להעסיק עובדים, לקנות סחורות, לשלם מיסים, לשלם ארנונה, לשלם לבעל הבית. זה לא פשוט הדבר הזה, ומשכך, כן. התוכנית של ראש הממשלה שהוא הציג אותה, אנחנו חושבים שיש בה הרבה דברים טובים, אבל יש בה גם הרבה מאוד חורים שצריכים לתקן. אנחנו עובדים על זה כרגע, ואנחנו מנסים לראות איך אפשר לשפר את התוכנית בשביל מגזר העצמאים ובשביל המסעדנים. כשאתם באמת בוחרים כרגע להמשיך ולהפגין גם מחוץ לבית ראש הממשלה, במוצאי שבת אמורה להתקיים הפגנה גדולה בתל אביב, אתה אחד מהארגנים שלה, ואני חייבת לשאול אותך, תומר, ההפגנה שם במוצאי שבת, התגלה שם חולה קורונה מאומת, שסיכן את כל מי שהגיע להפגנה, אתם לא מרגישים שהרצון הבאמת מוצדק ולגיטימי ומובן לגמרי להפגין רק יחזיר את המשק אחורה, ובאותה נשימה גם מסכן את הבריאות של כולנו? אני אגיד את זה בצורה מאוד ברורה, כי חשוב גם להגיד את זה גם בערוץ הזה וגם בכלל כל במה שאני מדבר. ההפגנות שלנו, המסרים שלנו הם כלכליים. אנחנו לא מדברים לגופו של אדם, אנחנו מדברים לגופו של עניין. יש פה מצוקה כלכלית, משבר הקורונה כבר הוא 4.5 חודשים חי ובועט במשק הישראלי בכל העולם, ולצערנו פה אנחנו כן אומרים בצורה מאוד ברורה, אני חושב שהניהול הכלכלי שלו הוא לא נכון. אבל תומר, איך התקהלות ואיך הדבקות המוניות יעזרו להחזיר את המשק לסורות? אתה יודע, איך נחזור
לפעול, לקנות, לשבת במסעדות אם אנשים ממשיכים להתקהל, ממשיכים להדביק זה את זה, מסכנים את השוטרים, מסכנים את ההורים שלהם, חייבת להיות דרך אחרת. אני לא יודע, הלכת מאוד רחב בהפגנה, אבל הפגנה זה זכות דמוקרטית, ואני אין ספק, אין ספק. יש פה, אני מסתכל, שבי, אנחנו נהיה נורא כנים. יש פה דילמה, יש פה דילמה מאוד משמעותית. והדילמה, מה הדילמה הזאת אומרת? הדילמה אומרת, האם לשבת בחיבוק ידיים, לא לעשות שום דבר, ובסופו דבר לראות עסקים קורסים, משפחות קורסות, נזרקות לרחוב, לפת לחם, מקרים מזעזעים, וחבר'ה, זה אמיתי, זה לא איזה בדיה. אין פה איזה אג'נדה, יש פה סיפורים אמיתיים, יש פה משק שלם שמתחיל לקרוס. אתם אגב רואים את זה גם בלי קשר. אנחנו את ההפגנה, חשוב להגיד, עשינו הפגנה ל-1,800 איש. זה האישור שחתמתי עליו, לשם חיוונו. זה שהגיע לשם המוני אנשים, חבר'ה, זה אומר דרשני. אני רוצה, תומר, ברשותך להתעכב על זה, כי ההפגנה הזו מוצדקת מעין כמוה, הכאב הזה זועק לשמיים. אבל ראינו מה היה השבוע מול בית ראש הממשלה, ראינו את האלימות, אלימות כלפי עיתונאים, יריקות בפרצופים של דתיים. איך זה מתכתב עם המחאה הצודקת שלכם? אני לא יודע, וזה לא קשור אלינו, ואני מבקש שלא תחברי בין שתי המחאות ובין שתי ההפגנות האלה. באמת, חשוב לי מאוד. אני מתעקש שאין קשר בין ההפגנה שעשינו ביום שבת של בעלי עסקים, של המשק, שמדברת כלכלה, למה שהיה ביום שלישי. אני מבקש, אל תחברי בינינו, אנחנו לא קשר חלק מזה, לא היינו יד בדבר הזה. מה שהיה בבלפור, היה בבלפור, שייך לבלפור ולאג'נדה שלהם. אנחנו מדברים פה כלכלה ועל המשק, וחשוב לי שהדבר הזה יהיה ברור ולא ישתמע לשתי פנים. כן, הדברים ברורים. תומר מור, מנכ״ל מסעדנים חזקים ביחד, תודה רבה לך, תודה. משפט אחד בבקשה ברשותך, אם אפשר להגיד. בוודאי, בוודאי. אני קורא לכל הצופים הנהדרים, יש לכם עסקים, בתי קפה, מסעדות באזור שלכם, תתמכו בקהילה שלכם, תתמכו בבעלי עסקים שבקהילה שלכם, זו תקופה קשה לכולם, אנחנו בטוחים, כוס קפה, מאפה, ארוחת צהריים, ארוחת ערב, כל העסקים פתוחים, לכו תתמכו, הבעלי עסקים ישמחו לראות אתכם ולערך אתכם, ואני בטוח שגם יפנקו אתכם. חשוב מאוד לתמוך בעסקים הקהילתיים שלנו, חבר'ה, זו התקופה וזה הזמן. תודה רבה. חשוב מאוד, לא נותר לי אלא להסכים. תומר מור, תודה רבה. תודה. תודה רבה, כל טוב. גם בצהל נערכים להטלת הגבלות נוספות בניסיון למנוע את התפשטות הנגיף, ומחליטים על עוצר יציאות, וגם מודיעים לחיילים, מי שיצא הביתה לא ייפגש עם יותר מחמישה אנשים. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, שלום, ערב טוב. כן, שלום. אתה עם הפרטים בעניין הזה. נכון, אני עוד בהמשך לשיחה הקודמת, והיא בהחלט חשובה לעודד את כל בעלי העסקים. כן, מה שאת אומרת בצורה נכונה, הערב הזה יוצאים תמיד החיילים לחופשת חמשוש, מה שנקרא חמישי, שישי, שבת, ולכן ההנחיה של צהל לכל החיילים שיוצאים הערב הזה ומחר בבוקר לבתיהם, אסור לכם להיפגש עם יותר מחמישה אנשים שהם לא מהמשפחה הגרעינית. יחד עם כך, ביום שני הקרוב מכנס הרמטכ"ל פורום רחב, כדי לבדוק האם 21 ימי העוצר שהחליטו עליהם בצבא לפני שבועיים יסתיימו בשבוע הבא, זה יהיה הסוף. או שמה נצטרך להגיע למצב של 30 ימים, אולי 40 ימים, כמו שהיה בגל הראשון. צהל, אומר לי הערב הזה דובר צהל, נמצא בקשירות מבצעית טובה, למרות מספר החיילים הגבוה, מדובר ב-663 חיילים, קצינים, נגדים ואנשי קבע ואזרחים. כן. החל מהבוקר, צהל גם שינה את דפוס הפעולה ומחזיר את המלוניות לפעולה. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה. תודה. כן, הנחיות לא פשוטות בעבור החיילים. אנחנו לעניין הבא, ברעיון מיוחד שעורך היום ראש הדסק לענייני ערבים, ברוך ידיד, עם בכיר ברשות הפלסטינית, מחמוד הבש, יועצו של אבו מאזן ומקורבו, אומר הבכיר כי הרשות הפלסטינית נערכת לחידוש המאבק האלים. ברוך, אנחנו עם העדכון שלך. הרשות הפלסטינית מגבירה את מאמציה כדי לסכל את כוונות ישראל להחיל ריבונות בבקעת הירדן ובשטחים נוספים. יצאנו לרמאללה. פגשנו את מחמוד הבש, יועצו של אבו מאזן ואחד האנשים הקרובים ביותר אליו. בין השאר אומר לנו הבש, כי הרשות הפלסטינית, אף שהיא פועלת כדי לקיים מאבק עממי נרחב נגד ישראל, הוא איננו פוסל אפילו חזרה למאבק המזוין. עוד למדנו שלא רק מול החמאס
מנסה הרשות הפלסטינית ליצור גשרים, אלא מסר הוא עבר אפילו מאבו מאזן לנשיא סוריה בשאר אל אסד. הנה חלק מהדברים שאומר לנו מחמוד הבש. ضم 1% من الارض الفلسطينيه يعني ان على اسرائيل ان تتحمل مسؤوليه 100% عن كل المناطق الفلسطينيه. 1% يساوي 100%. لا فرق عندنا بين ضم سنتيمتر واحد من ارض فلسطين او ضم كل الارض الفلسطينيه او الاعلان عن ضم كل الارض الفلسطينيه. سنستمر في النضال. قاومناكم وحاربناكم 100 سنة وليس لدينا مانع أن نحاربكم 100 سنة أخرى من أجل قيام دولة فلسطين. أبو مازن في كل بيت فلسطيني حتى في بيوت حماس أبو مازن هو قائد ورئيس الشعب الفلسطيني. ما بيننا وبينكم أن إسرائيل تحتل أرضنا والشعب الفلسطيني كله سوف يقاوم هذا الاحتلال والمقاومة الشعبية هي خيار استراتيجي لنا. كل فلسطيني هو مشروع مقاومة. إذا أقدمت إسرائيل على الضم سيكون كل ما حدث خلال 100 سنة الماضية أمرا بسيطا بالقياس إلى ما يمكن أن يحدث. انتبهوا جيدا. כן, כאמור הרעיון המלא ישודר בשבוע הבא במשדר המרכזי. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נהיה עם התפרצות הקורונה ביהודה ושומרון, וגם עם ההתבטאות של נשיאת בית המשפט העליון אסתר חיות נגד הבקשה להקים ועדת חקירה לניגוד עניינים של שופטים. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו. בית המשפט המחוזי בחיפה דחה היום את ערעורו של השייח ראאד סלאח נגד פסק הדין של בית משפט השלום שגזר עליו בפברואר האחרון 28 חודשי מאסר בגין הסתה לטרור. הרכב השופטים שכלל את נשיא בית המשפט המחוזי הורו על תחילת ריצוי עונש המאסר שלו ב-16 באוגוסט. העונש שנגזר על המערער הולם את מכלול הנסיבות ואין עילה להתערב בו, כתבו בנימוק וגם הוסיפו. זכותו של הנאשם כמו כל אחד אחר לבקר את הממשלה ואת העומד בראשה, ואולם אין לו כאדם ובמיוחד כמנהיג בקהילה את הזכות להסית ולתמוך בפעולות טרור המנוגדות לחוק. האם בעיצומו של משבר הקורונה, האיחוד האירופי מזרים כספים לבנייה בלתי חוקית פלסטינית בשטחי C? השבוע השיק האיחוד האירופי מיזם נוסף שיזרים עשרות מיליוני שקלים למאחזים פלסטינים לא חוקיים. שלום למאור צמח, מעמותת לך ירושלים. ערב טוב. מבחינתו של האיחוד האירופי, מה, שטחי C שייכים לרשות הפלסטינית? מבחינת האיחוד האירופי הוא בעצם יצא נגד תוכנית טראמפ, תוכנית המאה. מבחינתו לעשות הכל כדי שהתוכנית הזאת תיכשל, ושישראל לא תספח שום שטח משטחי C. בחודשים האחרונים האיחוד האירופאי ובשיתוף הרשות הפלסטינית שתלו כפרים לא חוקיים בשטחי C. אני מזכיר, שטחי C הם שטחים באחריות ישראל, אחריות ביטחונית ואחריות אזרחית, ובעצם את הכפרים האלו הם הופכים אותם ליישובים רשמיים, בתי ספר עם תשתיות של מים וחשמל, במטרה לגרום לחיץ, ובעצם שלא נוכל לספח לא בהווה ולא בעתיד את האזורים האלו. כן, כשאנחנו רק לפני שבוע ראינו כאן את אחד התושבים שם, שממש רואה את הדחפורים מחוץ לביתו באזור מעלה אדומים, והוא אומר, הוא צריך להתקשר בעצמו לשוטרים, לכוחות צהל. איפה המדינה בכל זה? לצערי, לפני שאנחנו מדברים על סיפוח, אנחנו צריכים לדבר על משילות. הנהגה שלנו כושלת היום בהפקרת הנושא הזה של השתלטות השטחים, בעיקר בשטחי C, סביב עוטף ירושלים, מעלה אדומים, יהודה ושומרון. לצערי הרב, אנחנו צריכים להפעיל לחץ על הממשלה.
לאכוף את הדברים האלו. אני ציפיתי, אחרי החשיפה שלנו, של ארגון לך ירושלים, הנושא הזה שמימון הפרויקטים בשטחי C, שר החוץ, יקרא לשגריר האיחוד האירופאי בישראל, ייתן בו נזיפה ויתרה בו שלא לעשות את הדבר הזה. כשיש באמת תחושה שהרשות הפלסטינית באיזשהו מקום מאיצה תהליכים, וגם האיחוד האירופי מהבחינה הזו לקראת תוכנית החלת הריבונות. כלומר, הם יודעים שאם הם עכשיו יציבו דחפורים, יציבו יתדות, יהיה קשה מאוד להזיז אחר כך את השטח. בהחלט. תראו, האיחוד האירופאי, אני חייב לומר את זה, אנחנו כארגון שעוקב אחר נעשה במזרח ירושלים, אנחנו רואים גם במזרח ירושלים, גם ביהודה ושמו, שהאיחוד האירופאי לקח על עצמו את כל הנושא הזה של הכשרת המדינה הפלסטינית שבדרך. זה מתחיל בהקמת תשתיות אזרחיות, ממשיך בזה שהשתלטות השטחי C, הקמת ארגונים חברתיים בתוך ירושלים ובשטחי יהודה ושומרון, חניכת, רק היום נפגשו ראשי הכלכלה של האיחוד, ראשי הארגונים הכלכליים של האיחוד האירופאי עם שר האוצר הפלסטיני, כי ממש חונכים אותו צעד אחר צעד בירושלים, שארצות הברית סגרה את הברזים לאונרה, האיחוד האירופאי פתח את הברזים מהצד השני. אז אני שוב רוצה להתעכב ולשאול אותך, איפה המדינה בעניין הזה? עם מי אתם מפגשים? עם המשרד ההתיישבות, המשרד החדש לענייני התיישבות, עם המשרד לביטחון פנים, עם מי אתם יושבים על זה? אנחנו מפעילים לחץ על קובעי המדיניות. לצערי הרב, בשנה האחרונה היינו בשלושה מערכות בחירות, ובאמת הלחץ הזה נפל בין הכיסאות. אנחנו בהחלט נמקד את העשייה שלנו ואת הלחץ שלנו מול קובעי המדיניות. ראש הממשלה ומטה. לצערי, אנחנו נמצאים בממשלת אחדות לאומית, שחלקה סוחבים לצד שמאל, חלקה איפשהו במרכז טיפה נוטים ימינה. זה בעיה לא פשוטה, ובעיה שצריך לתת את הדעת, הנושא הזה של האיחוד האירופאי. כן. מה התשובות, אגב, שאתם מקבלים מהאיחוד האירופי עצמו, כשאתם מעבירים פניות שאומרות מדובר בשטחי C? תראו, הצביעות של האיחוד האירופאי זה עוד דבר חדש. הם נגד כל דבר שהוא חד צדדי, אבל הם בעצמם עושים דברים חד צדדיים בשטח. האיחוד האירופאי חתם על הסכמי אוסלו. כנגד זה שהוא לא יפעל בתוך שטחי C, בניגוד להסכמים האלו, הוא פועל שם. היום הם הגיבו לחשיפה הזאת שבאמת הם פנו לישראל ובמשך שנה לא קיבלו תשובות, אז הם החליטו לעשות משהו חד צדדי ובעצם להזרים את הכסף, את ה-6 מיליון יורו ועוד 15 מיליון שבדרך. הם עשרות מיליוני שקלים מוזרמים היום לשטחי C. אולי יש מקום באמת לפרסם את הדברים הללו לציבור משלמי המיסים האירופאי, שמכספו ממומנות כל אותן עבודות בנייה, כי ראינו שבהולנד לצורך העניין זה עבד, כלומר הפרלמנט ההולנדי החליט להפסיק לממן דברים מהסוג הזה. אז קודם כל אני מסכים, זה המון המון לחץ פנימי בתוך ישראל, וזה לחץ חיצוני באמת מול קובע מדיניות באירופה, ארצות הברית. הדברים האלו גם נעשים דרך ארגוני הימין, ואני מקווה שנצליח. כן, וחשוב באמת לנטר את כל מה שקורה שם. מאור צמח, תודה רבה. תודה לך. העלייה החדה במספר הנדבקים בקורונה לא פוסחת גם על אזור יהודה ושומרון. אנחנו רוצים לומר ערב טוב לך, יפעת אריאלי, כתבתנו לענייני התיישבות. את מדווחת כי במועצה המקומית אפרת, סייעת בגן ילדים, נדבקה בקורונה והכניסה עשרות לבידוד. נכון, ליטל, ערב טוב. הסייעת שהגיעה בהצעה, הדביקה, או לא הדביקה, אי אפשר לדעת, אבל הכניסה גם 13 סייעות נוספות לבידוד. ילדי גן ירדן במועצה המקומית אפרת הוכנסו גם הם לבידוד, שבשעות הבוקר הודיע ראש המועצה עודד רזיבי להורים להגיע ולקחת את הילדים. הוא אמר שעד שלא ייקחו את אחרון הילדים, צוות הגן יישאר במקום. לא פשוט בנוסף, צהרון משולב שאליו מגיעים גם ילדי גן ירדן, גם הילדים שלומדים בו נשלחו לבידוד בעקבות החשש להידבקותם בנגיף הקורונה. צריך לזכור שרק לפני שבוע תקפו את עודד רביבי על כך שהוא ביקש לבדוק באמת הסייעות שמגיעות מביתר, והסייעת הזו כנראה מגיעה באמת מביתר עילית, ושם המצב חמור הרבה הרבה יותר. עוד מספר נתונים, במועצה אזורית שומרון ידוע לנו על 45 חולים ו-329 מבודדים, באריאל 43 חולים, בבנימין 108 חולים ב-30 יישובים שונים, ו-350 אנשים שנמצאים בבידוד. יפעת אריאלי, כתבתנו לענייני התיישבות, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה. תודה רבה, ערב טוב.
נשיאת בית המשפט העליון, השופטת אסתר חיות, שיגרה היום מכתב לכלל עובדי מערכת המשפט בארץ בעקבות הצעתו של חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' להקים ועדת חקירה לניגוד עניינים של שופטים, ותקפה את הכנסת. היא אומרת, ההצעה לחקור את ניגודי העניינים של השופטים גל אחור, ניסיון להלך עלינו אימים. מצטרף אלינו עורך הדין יוסי פוקס, פרשן משפטי. שלום, ערב טוב. ערב טוב, ערב טוב. עד מתי לא תהיה ביקורת על השופטים? כן, האמת שמדובר במהלך חמור ביותר, הייתי אומר, של נשיאת בית משפט העליון, שהיא בגדר התערבות גסה ברשות המחוקקת. אין ספק שהרשות הכנסת מוסמכת להקים ועדה שתבדוק גם את ניגודי העניינים של השופטים. הם לא אלים, וראינו, כפי שחשף קלמן ליסקין, את ההתנהלות שלהם, שמכניסים ומוציאים מקורבים מרשימות האימנויות שלהם לפי הצורך ומחזירים אותם לרשימות. ואני אומר עוד דבר, זה חמור פעם שנייה גם בשל העובדה שבוא נאמר שעכשיו זה יעלה עוד פעם להצבעה והפעם ימצא לזה רוב בכנסת. הרי ברור שהתנועות לאיכות השלטון יעתרו משמאל כנגד הקמת הוועדה, ואז יעתרו לבגד, זה יגיע לאסתר חיות אחרי שהיא הודיעה במכתב לכולם כמה שזה גל אחור. זאת אומרת, היא מכניסה את עצמה לניגוד עניינים חסר תקדים בהתנהלות שלה. כן, וגם לא לגמרי ברור למה זה הפך להיות עניין של ימין ושמאל, למה כחול לבן יוצאים נגד הדבר הזה. כלומר, זה צריך להיות אינטרס גם שלהם, שלא יהיה ניגודי עניינים בקרב השופטים. קודם כל, את צודקת ב-100%. זה דבר שבכלל לא אמור להיות קשור לזירה הפוליטית, דבר מתבקש בעידן שלנו של שקיפות. אלא מה? היום המטרה של כחול לבן וניסן קורן זה הגנה מוחלטת על מנדלבליט, על בגץ, וזה הפך בעצם להיות בהקשר הזה דבר פוליטי לחלוטין, אבל זה מילא כי הם פוליטיקאים. אבל נשיאת בית משפט העליון בעצם הופכת את עצמה לשחקנית פוליטית במודע בתוך הזירה הזאת, אגב לא בפעם הראשונה, ואני מתקשה להבין איך אני חושב, אני לעניות דעתי המשפטית צריך להגיש תלונה לנציב התלונות על השופטים, תלונה חריפה כנגד המכתב ששלחה נשיאת בית משפט העליון. כן, פשוט לא יאמן. עורך הדין יוסי פוקס, תודה רבה לך. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחריה נהיה עם מתקפת הסייבר הנרחבת על חשבונות הטוויטר של ביל גייטס וקים קרדשיאן, וגם עם העולות החדשות מצרפת שהגיעו לכאן למרות הקורונה. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו. המשברים הכלכליים בלבנון ובאיראן והאינפלציה הגוברת מביאה צעירים להבריח כספים באמצעות מטבעות ביטקוין. מצטרף אלינו איציק יהושע, פרשן כלכלה עולמית. שלום, ערב טוב. ערב טוב. בוא תסביר לנו מה זה אומר. מה זה אומר? זה שקודם כל יש משברים מאוד גדולים, גם צפונית אלינו בלבנון, גם מזרחית באיראן. המשברים האלה שתיהם התחילו לפני הקורונה. בלבנון, מאוקטובר, יש מחאות מאוד גדולות. מחאות גם חברתיות, גם פוליטיות, כבר שנה. נכון, והכל נגזר מהמצב הכלכלי. המצב הכלכלי נוראי, שחיתות גדולה, אין כסף ציבורי להשקיע באזרחים, יוקר המחיה עולה. יוקר המחיה של מוצרי המזון עלה בסביבות 70-75%. המטבע נפל, המטבע הלירה הלבנונית נפלה בקרוב ל-80%. ומה קורה עם חבר'ה צעירים היום שחוזרים מאירופה? הנה התופעות שקרו, חזרו מלימודים, עסקים, עבודה, הכניסו את הדולרים לתוך הבנקים, וכשבאו למשוך אותם חזרה להמשך פעילות, מסחר, או יציאה חזרה לעבודה ולימודים, הם לא יכולים, הם יכולים למשוך אך ורק במטבע המקומי. אבל כשהם מושכים את המטבע המקומי, הם מקבלים 40-50% פחות מהערך שלו, והם שואלים את עצמם, רגע, אני לא גרמתי לזה, כן. את האינפלציה הזאת אתם יצרתם. למה אנחנו צריכים לשלם עכשיו את המחיר הזה? עכשיו, יש גם מחסור במטבע חוץ שם. זאת אומרת, אין גם אפשרות כל כך לקנות דולרים. אבל אז מה הפרוצדורה? למי שלא מבין במטבעות דיגיטליים ובביטקוין, מה הפרוצדורה? איך זה עובד? פשוט מאוד. יש לך פלאפון, יש שם אפליקציות, אין ספור אפליקציות שבקלות אפשר לפתוח מה שנקרא ארנק, שזה חשבון בנק לכל דבר ועניין פה, בסמארטפון, וכאן אתה יכול לקנות ביטקוין. עכשיו, מה עושים אותם צעירים? כשאנחנו אומרים צעירים, אנחנו מתכוון גם לחבר'ה בני 40-50, שיודעים לתפעל אייפון או אנדרואיד, כן. הם קונים את הביטקוין לא ככלי
של השקעה אלטרנטיבית בשביל לעשות פי 2, 3 או 10 על הכסף. לא, הם בסך הכל רוצים שהערך, שהכסף שלהם לא ייפגע, ולא ייפגע גם בגלל התנהלות של הממשלה, לא התנהלות שלהם. את הכסף כרגע הם בכלל לא יכולים למשוך מהבנקים את הדולרים שלהם. אז אומרים, רגע, למה בכלל להכניס את הכסף לשם? אני אשים אותו על הביטקוין ואני אשמור על הערך שלו, בדומה לזהב. אנחנו רואים את זה במקביל, גם בלבנון וגם באיראן. אבל, אבל אתה אומר לשמור על הערך, אבל גם שם יש סיכון שהערך לא יישמר. כן, אבל הערך בביטקוין, קודם כל שאלה מעולה. קודם כל, הביטקוין יחסית שומע בחצי שנה האחרונה על מחיר פחות או יותר אחיד של 9,500 דולר בממוצע. אבל ביטקוין זה המטבע היחיד בעולם ששום ממשלה לא יכולה להתערב בו. היא לא יכולה להדפיס עוד, כמו שאנחנו רואים בארצות הברית, או אפילו פה במזרח התיכון. היא לא יכולה לייצר אינפלציה. לפחות אני יודע שזה מה שתקרה, זה הכסף של האנשים. בדיוק כמו באינטרנט, שום ממשלה לא יכולה פשוט לחבות את האינטרנט. אותו דבר בביטקוין, ממש כמו זהב, אף אחד לא יכול לייצר עוד ולייצר אינפלציה. דווקא בטורקיה ראינו שאפשר לחבות את האינטרנט כשרוצים, זה קורה. זה גם, אגב, לא פלא שהנה דוגמה נוספת בשנתיים האחרונות, איזה עוד מדינה ראינו צריכה גדולה מאוד של ביטקוין, מאותה סיבה בדיוק. טורקיה, זה גם אחת הסיבות שהיה שם צריכה כל כך גדולה של ביטקוין, שהבורסה אולי הכי גדולה בעולם של קריפטו בייננס, פתחה שם סניף מרוב התנועה במזרח התיכון. אנחנו רואים את זה גם באיראן. יש אינפלציה נוראית בחודש האחרון, קפצה מ-58% לבערך 88%. באים האיראנים, אומרים, רגע, זה הערך שלי של הכסף, שאני עבדתי קשה, אבל הוא נופל בגלל ההתנהלות של הממשלה והתפיסות הפוליטיות שלה מול המערב. האזרחים שואלים את עצמם, מה זה קשור אליי? אז למעשה, גם פה, גם בוונצואלה, בטורקיה, אנחנו צופים עכשיו במקרה בוחן היסטורי לחלוטין. האזרחים באים ואומרים, אנחנו לא מאמינים במטבע המקומי ובממשלה המקומית. אנחנו מאמינים במטבע שלפוליטיקאים אין שום נגיעה בו, ובתקווה הוא ישמור על הנכסים שלנו בבאר שזה באמת צריך להיות. שבעצם בין השורות אתה גם אומר שאולי מתוך כל המחאות הללו והמצוקות הכלכליות של מדינות בעולם, זאת תהיה שעתו היפה של הביטקוין להוכיח את עצמו. חד משמעית, לא סתם קוראים לביטקוין נשק יום הדין. הביטקוין למעשה נוצר מיד אחרי משבר 2008, בדיוק מאותה הסיבה שממשלות התנהגו בצורה לא אחראית, חילקו משכנתות, הקריסו את השוק, ובאו והאזרחים, מספר יזמים לא קטן, אמרו, רגע, איך אנחנו נוכל להגן על עצמנו בפעם הבאה שממשלות יתנהגו בצורה לא אחראית ויפגעו בנכסים שלנו על משהו שאנחנו עבדנו קשה? כן. עניין נוסף איתך, איציק, כאן בארץ עוד לא לגמרי יודעים איך תיפתח השנה האקדמית, באוניברסיטאות, במכללות, אבל באוניברסיטאות מובילות בעולם כבר החליטו שהשנה תיפתח באופן מקוון. למה זה לא קורה גם כאן? שאלה מעולה. הרווארד הגדולה בארצות הברית, ולא רק הרווארד, עשרות, מאות ואלפי אוניברסיטאות בכל העולם, אירופה, ארצות הברית, אפילו במזרח, הכריזו את מה שמובן מאליו. השנה הבאה צריכה להיות מקוונת. עכשיו פה, על אחת כמה וכמה, אנחנו בגל שני שהתפרץ עוד לפני החורף, ברור שהלימודים יהיו פה מקוונים. אבל מה ההבדל בין הרווארד ואותם מקומות בחוץ שאנחנו ציינו לכלכלה הישראלית, סליחה, למודל שלנו? פה האוניברסיטאות הן ציבוריות. את הכסף, האוניברסיטאות מקבלות מהממשלה, הן לא מרגישות בכלל מחויבות לאותם 350 אלף סטודנטים ועוד כמה עשרות אלפי אנשי סגל. אז הן בכלל... לא מחויבות גם לבריאותם, אתה אומר. כלומר, יכול להיות שיש פה עניין של כסף. זה בדיוק מה שאני אומר. לחלוטין זה עניין של כסף, והנוחות של הסטודנטים באקדמיה מתנהגת. אגב, אל תתרשמו מכל המושגים האלה של ועד ראשי האוניברסיטאות, שנשמע מאוד אינטליגנטי, והוועדה לתכנון ותקצוב, והמועצה להשכלה גבוהה. בסופו של דבר הם מתנהגים כמו כל גוף הסתדרותי, כמו נמל אשדוד, כמו חברת חשמל, שעל עצם העובדה שבאים לשבת איתם, הם רוצים כסף. אז שימו לב, הם אומרים, מתי תהיה תשובה אם השנה האקדמית הבאה תיפתח? מה הסטודנטים צריכים לשמוע? הם צריכים תשובות, לעבור דירות, אולי לקחת עוד עבודה. אז הם אומרים, רגע, נעשה עוד ישיבה, עוד דיון בוועדה כזאת, בוועדה כזאת, ואנחנו נגיע כמו כל אותם כללים הסתדרותיים לרגע האחרון באוקטובר, והם יגידו, אוקיי, אנחנו נעשה מה שאתם רוצים, אבל תיתנו לנו על זה כסף, בדיוק כמו שהם עשו בעשר השנים האחרונות. והיופי הוא שיש כל כך הרבה סחבת עם העובדה שהקימו משרד לענייני השכלה גבוהה. כן, יש משרד, אני לא חושב שהפוליטיקאים פה
פה עניין, העניין הוא באמת פה ועד ראשי האוניברסיטאות, שמתנהגים בדיוק כמו כל שלטר אחר בהסתדרות, הם לא רוצים להתייעל, הם רוצים עוד כסף, שזה הזוי, כן? בשביל לעשות את השנה הלימודים, בשביל להפוך את הלימודים למקוונים, אתה חוסך הרבה עלויות, אתה חוסך בחשמל, אתה חוסך במנהלה, אתה חוסך בהרבה דברים, ובסופו של דבר יש לך עודפי כסף, אתה לא צריך למשוך מהמדינה או תקציבים או לבקש, אבל בסופו של דבר, כשיש גוף הסתדרותי, ככה זה נראה. זו הסיבה שהמשבר הבריאותי הזה הוא גם הזדמנות לפתוח את השוק הזה לתחרות, כדי שהסטודנטים יקבלו מוצר יותר טוב, וכדי שלנו יפסיקו לקחת מהכיס הציבורי שנה אחר שנה בסחיטות ואיומים. ואולי לפעמים לא צריך להסתבך, אלא פשוט לראות מה עושות האוניברסיטאות הגדולות ולהעתיק, זה הכל. איציק יהושע, תודה רבה לך. תודה. פריצה חסרת תקדים בהיקפה עירה הלילה ברשת החברתית טוויטר, במסגרתה חשבונות של ידוענים וחברות גדולות נפרצו ושימשו להפצת הונאת ביטקוין. חשבונותיהם של ביל גייטס, אילון מאסק ואובמה בין הנפגעים. אנחנו אומרים עכשיו שלום לאור אליאז, כתב טכנולוגיה. שלום ליטל. אז מה אנחנו יודעים על מי שעומד מאחורי הפריצה הזו ומה בדיוק קרה שם? ניסיון עוקץ? אז זהו, אנחנו לא יודעים הרבה, זה בהחלט ניסיון עוקץ. אתמול בזמן היום בארצות הברית, ציוד מתוזמן, כמו שאמרת, בין האנשים הכי חזקים בטוויטר היום בעולם, אילון מאסק, ביל גייטס, ברק אובמה ועוד ועוד ועוד, כולם מצייצים משהו בסגנון, אני רוצה לעזור לאנושות, תשלמו לי $1,000 בביטקוין לכתובת הרשומה, רשמו בציוץ, ואני אחתיר לכם 2,000. זה מה שכולם ביחד תיצאו ותזמנו ככה ביחד, ובאמת זה משהו אגב כמובן הונאתי, אומרים על משהו כמו $120,000 שנעקצו בשיטה הזו. טוויטר לא כל כך ברורים על איך זה קרה, יש איזושהי מלחמת גרסאות בין אותם האקרים שאחרי זה מתראיינים לתקשורת, אומרים הצלחנו להשיג את הגישה לתוך הניהול של טוויטר, זאת אומרת הם יכלו לטייט מה שהם רוצים מכל חשבון, הם בחרו במשתמשים האלה, האקרים האלה אומרים אנחנו עשינו את זה ושילמנו לעובדי טוויטר כדי לעשות את הדבר הזה, טוויטר אומרים לא, הם פרצו למחשבים של עובדי טוויטר וככה הם הצליחו להשיג את הדבר הזה, זה יצר שם איזשהו בלבול, והמניה בינתיים של טוויטר, שזה הסיפור המעניין היום, יורדת ב4%, ככה שזה באמת סיפור ששווה הרבה מאוד כסף. כן, סיפור רציני במיוחד, ואור אירוע ההבטחה החריג הזה נמשך קצת יותר משעתיים, מה טוויטר מתכוונת לעשות עכשיו כדי להגן על המשתמשים שלה? אז קודם כל טוויטר עצרה, כמו שאמרנו, את אותם משתמשים, המשתמשים לא יכולו לטייט ולא יכולו להיכנס לחשבון שלהם במשך כמה שעות, הם עשו שם איזשהם פעילות שחזור וככה הצליחו לשחזר להם את החשבונות. חשוב לציין גם שהאקרים האלה ממש הצליחו לשנות את הפרטים בתוך חשבונות הטוויטר האלה, הם הצליחו לקחת, לגשת, להחליף את האימיילים, להחליף את הסיסמאות, הם הצליחו ממש לקבל גישה לחשבונות האלה של משתמשים. אתם יודעים, אנחנו היום מנהלים יחסי חוץ ויחסים בינלאומיים בטוויטר, ופתאום איזה אקר יכול לבוא ולקחת ו... לציית מה שהוא רוצה, הדברים האלה יכולים להדיק מלחמות עולם, זה באמת דבר די מזעזע ודי מפחיד לחשוב על העולם הזה שאנחנו נמצאים בו, מה זה אומר על הפרטיות שלנו ברשת, ומה שהכי הכי אבסורד אולי, שאין כל כך מה לעשות עם זה, כי המצב פה הם הצליחו לגשת לתוך כלי ניהול של טוויטר, זה משהו שאני בתור משתמש לא יכול לעשות עם זה כלום, אני לא יכול, לא יעזור כמה פעמים אני אשנה סיסמה או אחליף סיסמה, או אעשה כל פעולה מהצד שלי כמשתמש, זה איזשהו טעות בתוך טוויטר עצמה. ופה באמת הבעיה, והם לקחו על זה אחריות צריך לומר, אבל זה יכול לקרות עוד פעם. אין שום מניעה שזה יקרה, כי החולשה שהייתה כאן היא החולשה האנושית. הצליחו לפרוץ לתוך למחשבים של עובדי טוויטר. של העובדים. אולי הצליחו לשחד עובדי טוויטר. וזו הבעיה, החולשה האנושית בסוף היא יותר גרועה כנראה מכל מחשב. אין ספק, וכמו שאמרת, הקלות שבה ניתן לפגום לנו, לפרוץ לפרטיות. אור אליאז, תודה רבה לך. תודה. תודה ליטן. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך נהיה עם העולות החדשות מצרפת, הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ואנחנו רוצים להתעדכן עכשיו במה שקורה בישיבת הממשלה, שם כאמור מנסים להכריע על הטלת הגבלות חדשות על התושבים, ואנחנו רוצים לעבור אליך, הלל ביטון רוזן כתבנו, אתה נמצא בשוק מחנה יהודה, הלל, שקט, איך האווירה שם לקראת אולי סגר מתוכנן? שלום ליטל, כן, אנחנו נמצאים כאן בשוק מחנה יהודה בירושלים,
על פי הדיווחים, כבר בשעות הקרובות התכנס ועדת השרים ובעצם תכריע בשאלה האם מדינת ישראל הולכת לחזור לסגר, מה שאנחנו זוכרים אותו מאמצע חודש מרץ ועד תחילת חודש מאי, שהיה בעצם הגבלה לצאת מהבתים רק לצרכים חיוניים, רק עד 100 מטרים מהבית לשאר הצרכים. זאת השאלה המרכזית הערב. ראש הממשלה גורס בסברה שיש להטיל סגר כבר החל ממחר, מהשעה 1 בצהריים. גם היועץ המשפטי לממשלה מסתייג, גם הרבה מהשרים ביקשו את זכות הדיבור לדבר כבר בישיבה הקרובה כנגד זה. ועל הדבר הזה משרד הבריאות אומר, כמו ששר הבריאות אמר אתמול, אם ימשיכו כל שר בעצם לריב מי יעשה את העבודה הפופוליסטית יותר בעיני קהל בוחריו, בעיני המשרד שלו, מדינת ישראל, אם לא יכנס רפואי, תלך לסגר כפוי. כל זאת על רקע הדיווחים של 1,758 נדבקים חדשים, מעבר ל-200 חולים קשים. הקורונה נמצאת בשיאה, הגל הראשון כבר הופך לצונמי, ועל רקע הדיווחים האלה הממשלה תתכנס כבר הערב. כן, ועושה רושם שמאחוריך אנשים מנצלים רגעים אחרונים לפני אולי סגירה של מסעדות. הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך. תודה. לפני סיום, אנחנו עם העניין המרגש הבא. 30 עולות חדשות מצרפת, רובן בנות שירות, קיבלו אתמול בטקס מרגש בעיריית ירושלים את תעודות הזהות שלהם, ומצטרפים אלינו שניים בעניין הזה, יוכבד בן גיגי, עולה חדשה, וסם קדוש, אתה מנכ"ל ארגון כנף שמלווה את העולות. נכון. קודם כל, יוכבד, ברוכה הבאה. שלום. איך הרגשה לעלות לישראל, לבוא הביתה? אני שמחה מאוד, והגשמתי החלום שלי. אני מניחה שהרבה שנים מתלבטת, חשבת על זה. מה גרם לך בסוף לעשות את הצעד הלפעמים לא פשוט ולעלות לישראל? רציתי לעשות את העלייה ובסוף עשיתי, כי זה היה הדרך שלי וזה היה מה שרציתי לעשות מהחיים שלי. כן, ועכשיו הגעת לישראל בתקופה לא פשוטה, תקופת הקורונה, חודשים של אי-בהירות לגבי מה הולך להיות. המשפחה שלך עוד בצרפת? כן, הגעתי בארץ בלי המשפחה שלי ונשארתי כל החברים והכל בצרפת, אבל בתקופה הזאת היינו בתוכנית שלנו בחמדת הדרום, והיה כמו בלי קורונה, כי היה לנו מנהל, לא יודעת. מצוין, זה, כן. והוא עשה לנו הכל כשלא הרגשנו את התקופה הזאת. כן, בת כמה את? 21, ואת מתכננת בעתיד להיות בת שירות, נכון? כן. אז ספר לנו קצת סם על התוכנית הזו שאתם מפעילים. אז זהו שנה, זה שנה ממש מיוחדת, כי אנחנו, הרוב של הצעירים שבאים לארץ, הם באים 8 חודשים ככה כדי להכיר את הארץ. 8 חודשים, הם תיירים, הם בכל מיני תוכניות, כדי להכיר סמינריון, אוניברסיטאות וכו'. ואחר כך באה ההחלטה. פה השנה היה מאוד קשה, כי בסופו של דבר היה צריך להחליט מי נשאר, מי לא נשאר בקונספציה של הקורונה. והבחורות האלה החליטו לפני כמה ימים, וזה התאריך התחיל קצת לפני, להיות ישראלי, להתחיל את החיים שלהם, וזה עוד יותר מרגש, כי בסופו של דבר, רוב גם כן מתחילים באוניברסיטאות, אבל הם עכשיו קיבלו את התעודת זהות, ושנה הבאה הם מתחילים גם לתת למדינה, לתת בשירות לאומי, במגן דוד אדום. זה מדהים, זה פשוט מדהים. זה משהו מיוחד. והן גם לא מחויבות, כלומר, נכון. הן לא מחויבות, הן עושות את זה בהתנדבות מלאה, זה כל כך מרגש. בדיוק. יש גם איזושהי רגישות, כי בגלל הקורונה ההורים לא יכולים לבוא לבקר, נכון? כן. נכון. זה קשה, אבל אנחנו יודעים הם יודעים שאנחנו לא לבד פה בארץ, ואנחנו יכולים להתקדם בחלום שלנו. שהם יודעים שטוב לכם, שיש מי שדואג לכם בעצם, שאתם במסגרת מאורגנת. את כבר יודעת מה תרצי לעשות בשנת שירות? יש לך כבר רעיונות? אני עושה שירות לאומי במגן דוד אדום ברעננה. מדהים.
זה כל כך מעורר השראה, נכון? נכון, סם, לראות נכון. את הסיפורים אני האלה. כל שנה אנחנו מלווים כבר כמה שנים את הבנות, אבל פה בתקופה הזאת, ועוד פעם צריך להדגיש, ההורים לא יכולים לבוא לראות את הילדים. כשאני חושבת שעם חיילים בודדים הממשלה אז, מאשרת הגעה של הורים. זה נכון, אנחנו פה הבוקר דווקא דיברתי עם הראש מנהל של השירות לאומי, עשיתי כמה טלפונים גם בכנסת, צריך לתקן אם בסופו של דבר, זה מאוד חשוב שאם החיילים הבודדים, ההורים יכולים לבוא, אין סיבה בסופו של דבר, הסטטוס של החיילים הבודדים והבנות שירות שהן גם בודדות, הם אותו דבר. אני מקווה, ובזכותכם אולי כן. גם להעלות את הנושא, כי ההורים, אני קיבלתי ממש מהבוקר טלפונים מההורים שאומרים, טוב, שמענו על החיילים הבודדים, כי זה כבר הורה שם בקונסוליה, הצרפתית, ועוד לא את התשובה, אז אם בזכותכם אנחנו מנסים לקדם את הנושא, וגם כן הורים, הרבה הורים מחכים לבוא לראות את הבנות. כן, כשאת יוכבת למדת עברית בבית או כאן בארץ? לא, כן בארץ. כאן בארץ? וכבר את מדברת עברית כל כך טוב? ידעתי קצת לפני להגיע פה, אבל... וואו, מדהים. איך הם לומדות עברית כל כך מהר? למדנו באולפן, וגם היינו גם עם ישראלים, ו... ניסינו לדבר איתם ולהתקדם. אז מי שרוצה באמת לעזור לכם אולי בארגון, מה עוד אתם עושים? מה עוד אתם צריכים? אנחנו עוד פעם תמיד, אנחנו, הבסיס שלנו זה מתנדבים, אז בסופו של דבר, מי שיכול לבוא לעזור, לעזור להם בסופו של דבר, הם יכולים עוד פעם, פה אנחנו בתקופה איזה קשה, אבל בסופו של דבר, לקבל את הצעירים, איזה שבת, איזה משהו, לבוא, לדבר איתם. אני, יש לנו פאנל של פעילות, גם כן, גם אנשים פסיכולוגים, כל מיני מקצועות שהם יכולים לבוא, גם הכי טוב דוברי צרפתית, אבל גם עברית, לדבר איתם, שיש לנו את האחריות בסופו של דבר. הם החליטו לפני כמה ימים. האחריות לגרום להם להרגיש בבית. בדיוק. אז אנחנו מלווים. כל החברה הישראלית והארגון הכנף הוא אחד מהשליח, אבל בסופו של דבר, רוכשי לי, סך הכל אנחנו פה בתקופה של הפרשת השבוע, סך הכל משה רבנו עכשיו בפרשיות נותן את השרביט ליהושע. אני חושב שהיום בתקופה שלנו, הבנות, הבנים, מי שיוצא צבא, שירות לאומי, אוניברסיטה, הם הממשיכים של יהושע, ואנחנו, ואני אומר, גם המגזר השלישי וגם הממסד, משרד הקליטה, הסוכנות, אנחנו צריכים להיות איתם פה, אנחנו רואים מה שקורה בצרפת, אנחנו רוצים עוד יותר אנשים פה בארץ. כל כך חשוב, סם קדוש, תמשיכו עם העבודה הברוכה, יוכבד בן גיגי, נאחל לך הצלחה גדולה, את מעוררת השראה שהחלטת להפוך לבת שירות ולתרום קודם כל למדינת ישראל, ורק אחר כך לחשוב מה את עושה כאן במדינה. בהצלחה רבה, תודה, תודה. תודה רבה. זהו, אנחנו סיימנו, תודה רבה לכם שצפיתם, מיד אחרינו האולפן הפתוח עם בועז גולן.